למשתלה, זה הממלכה שלי כרגע, גזלתי אותה מניצן. לי היה חלום לצאת לשנה לאיזה ארץ ולהתנדב שם במקום שצריך. ברגע שהבנו שיש פה בעיה ויש הרבה מה לעשות, ואמרנו נשאיר את התוכניות ההם לגיל 80-90. איזה חצי שנה אחרי השבת הנוראית באנו לפה. האמת היא שהתנדבנו ממש מההתחלה, אבל לפה פחדתי לבוא לעוטף. חצי שנה אני לא התקרבתי למקום הזה, לאזור הזה, כי נורא פחדתי. טוב, אז אתם שואלים מה אנחנו עושים. אז קודם כל, אתם רואים הדשאים מכוסחים, מדושנים. מריחה, תראי איזה שיחים, צריך לתחזק את זה. אז ינואר אנחנו הולכים לקצור את זה. יש פה קבוצת שינשינים, זה פשוט, מה זה חמודים כל כך? אז כשפגשתי אותם, שאלתי אותם מי הם אמרו שינשינים, אמרתי, ואנחנו גששים, גמלאים שינשינים. זה עכשיו אני עשיתי את כל מערכת ההשקיה פה עם המתזים. פעם ביום נפתח ל2 דקות באופן אוטומטי, ככה שאנחנו יכולים ללכת לישון בשקט בשישי שבת, להיות עם הנכדים. זה נראה לי מובן מאליו, אנחנו פנסיונרים. יש לנו זמן, כרגע אנחנו לא עובדים באיזושהי עבודה. אז למה לא? פעם ראשונה שבאנו, אז באנו לעזור להם לארוז את בתי הילדים. דובי פתאום אמר, יהודית, אנחנו חייבים לבוא להיות פה תקופה ארוכה, לא יעזור לנו. וככה זה התחיל. מוקי לא צינה, מוקי היא דוקטור לביולוגיה ולקיימות. תחום ההתמחות שלי זה מזיקים ומחלות, גם על זה עשיתי את הדוקטורט שלי. העבודה הזאת לא זרה לנו, אנחנו מכירים אותה, אנחנו אוהבים לעשות אותה, אנחנו נהנים לעשות אותה. ואולי באמת מישהו אולי הכי סובל, וכמובן הבנות שלי, כי יש פחות בייביסיטר. יש לי נכדה בת 14 ונכד בן 9. הם מתים לבוא הנה, הבת שלי לא נותנת להם. שפנה. רגע, זה האיש שלי, כן, רגע. הלו? כשאתה בתוך המעשה, באמת, זה לא נראה גדול, זה נראה, ככה צריך. אנחנו משלמים את זה מחיר מסוים. הנה, היום אני נפרד מהמקהילה, למשל. הבריכה שהייתי רגיל בשנים האחרונות, פעמיים ו3 בשבוע. יש לזה מחירים, אבל ראינו אותו כמחיר שולי יחסית, ולכן עשינו את זה די בקלות, כלומר, בלי הרבה היסוסים. אנחנו לא לבד. קודם כל יש לנו אחד את השני, שזה זה הרבה. דבר שני, יש פה אנשים, למשל ראיתי קבוצה, אחד כזה, נותן לך השראה, באמת. סיפר לכם, הוא עלה על סולם ונשכב עליו עמד 12 שעות שכולם אצלו בבית מתחתיו. אז אחד כזה חזר ולקח לעצמו לשקם את הנוי, והוא לא נגיד גנן מקצועי, הוא צריך הכל ללמוד, אז הוא צריך עזרה, ובשביל זה אנחנו פה. זה אודי, הרבש"ץ של הקיבוץ. למה לא? באו מדי פעם, עכשיו הם גרים פה. זה כיף להסתכל מהחלון, הבית שלי פה מאחור, ולראות אור בשכונה, ולא חושך. תאמיני לי, במקום להתעצבן, במקום להתרגז, באים ועושים. זה מה שצריך, זו התרופה הכי טובה לבלגן שיש פה.